מקיימים מצווה. אז אני חשבתי שהדרך הנכונה זה שמי שקשור לתורה ידע את המשמעות, את הערך של מה שהוא עושה. זה דבר שחשוב בחיים. אנשים מדברים על הפרטים הקטנים מסביב, אבל אם אתה חושב שכשאתה לוקח לולב אתה לוקח סתם ענף, אז זה לא מצווה. אבל אם אתה יודע שאתה הולך לקיים מצווה ואתה מבין את ערך המצווה, אז זה גם נותן סייעתא דשמיא לכוון ולהגיע לתוצאה הנכונה. כיוון שהיום עם ישראל תוך פחות מיום הולך לקבוע דברים מאוד משמעותיים, שאני רוצה להגיד לכם, אגב, אין להם השלכה רק לעם ישראל, יש להם השלכה על כל העולם כולו. אז צריך להיות מודע לזה, צריך להבין מה אנחנו עושים בעצם. אז לכן הבאתי מספר מקורות שכדאי שכולם יכירו וידעו אותם. ונתחיל מקור מספר אחד, שכמובן כל העניין הזה הוא, מישהו הבוקר שאל אותי בעצם הנושא הזה של בחירות ומינוי של מנהיג, בחירת מנהיג, לאיזו מצווה זה שייך. אז אנחנו יכולים לראות את זה בפרשת שופטים, זה מקור מספר אחד, שהתורה מאוד מפרטת דווקא למה זה שייך. כי תבוא אל הארץ אשר אדוני אלוהיך נותן לך וירשתה וישבת בה, ואמרת אשימה עלי מלך ככל הגויים אשר סביבותי. סום תשים עליך מלך אשר יבחר אדוני אלוהיך בו, מקרב אחיך תשים עליך מלך, לא תוכל לתת עליך איש נוכרי אשר לא אחיך הוא. אנחנו שומעים שבעצם המצווה הזאת של מינוי מלך היא קשורה לכיבוש הארץ ויישובה. ככה הפסוק התחיל, וככה גם אומר הרמב"ן. אם תסתכלו הרמב"ן למטה, פסוק י"ד, ואמרת אשימה עלי מלך, על דעת רבותינו כמו ותאמר אמור אשימה עלי מלך, והיא מצוות עשה שיחייב אותנו לומר כן אחר ירושה וישיבה. זאת אומרת, אנחנו רואים שהמצווה הזאת של מינוי מלך היא התפתחות, היא המשכיות למצוות ירושה וישיבה. מצווה שמוטלת עלינו בכל הדורות, אומר הרמב"ן, לכבוש את הארץ, לרשת אותה וליישב אותה. עכשיו, כשאתה בא ואתה כובש את הארץ ואתה מיישב אותה, אז יש פה עם. אז אם יש פה עם, צריך מנהיג. לכן תהיה התעוררות. לקח לנו, כשאנחנו בנו לארץ בזמן יהושע, זה כבר מראש ידענו שיהושע יהיה מעין מלך. אבל אחרי זה הייתה תקופת השופטים, ולא גמרו לכבוש את הארץ, והיו צריכים להתמודד עם כל העמים שמסביב, ולאט לאט זה התגבש, עד שבסוף ספר שופטים כבר רואים שהעם אומר, רק רגע, אנחנו רוצים מישהו שיניב. יופי. לפי הרמב"ן, שמעתם עכשיו שהיא מצוות עשה מדאורייתא, ובזה הרמב"ן בעצם מסכים עם רבנו משה בן מימון, עם הרמב"ם, שלמנות מלך היא מצוות עשה מן התורה. אחרי ירושה וישיבה היא מצוות עשה מן התורה. עוד מעט נראה, נשאל את עצמנו האם יש לנו מצווה כזאת גם בימינו. אבל מכל מקום, קודם כל צריך להבין מה, איך זה בא. אז זה כתוב בתורה. מה משה? אני לא מבין, מה לנו
מה יש לנו למנות את המלך? למנות. למנות את המלך. המלך הוא מצאצאיו של דוד המלך, ויש את הירושה, אין לנו מה לבחור. אז כמה תשובות. משה שואל שאלה לכאורה פשוטה. דוד, יהודה נבחר להיות השבט של המלוכה, דוד נבחר להיות המלך על ישראל, מה אנחנו בכלל צריכים פה למנות מלך? מה זה שייך? תשובה ראשונה, אבל מה אתה עושה עם המלך הראשון? לא היה דוד. לא, רק רגע, אבל לא היה דוד. לא היה דוד. אנחנו בדיוק הולכים לטפל בשאלה שלך. לא היה דוד. אם יש דוד, אז אני אומר הבן של דוד. אם הבן של דוד ראוי. למשל, דוד, שלמה, ואחר כך השם, אני רוצה את השם. דוד, שלמה, אחר כך, לא נכון? רחבעם. רחבעם. בעיה, מתחילה הבעיה. רחבעם כבר לא ממלא, לא ממשיך דרך אבותיו. אומר העם, לא רוצים. מה לא רוצים? לא רוצים. אנחנו רוצים את זרו של דוד, אם זרו של דוד נוהג איתנו כשורה. ורחבעם התחיל להטיל מיסים מאוד כבדים על העם. העם מה? לא רוצים. יש לעם מה להגיד בזה שרוצים או לא רוצים? שואל משה. כן. אז זה בדיוק על זה אנחנו מדברים היום. מה תפקידו של העם בנושא הזה שנקרא מינוי מלך? אז קודם כל למדנו מהרמב"ן שיש פה מצוות עשה. אבל בואו תסתכלו מה אומר רבנו סעדיה גאון. זה הפרשן הראשון. צום תשים עליך מלך מותר. אני מסתכל בהערה מספר 9, רשות. וכן פירש רבנו אברהם מבן עזרא, ולא כדעת הרמב״ם בספר המצוות עשים קוף עין ג' שהיא מצווה. כלומר, רבותינו כבר נכנסו לשאלה מאוד גדולה, האם למנות מלך זו מצווה או זו רשות, זו אפשרות. זה גם נוגע לשאלה ששאל משה, אם זאת מצווה, אז כמו כל דבר התורה אומרת לך איך לקיים את המצווה. אז אומר משה, אני לא שואל איך להניח תפילין, ואני לא שואל מה צריכה להיות צורת התפילין, ואני לא שואל מה שמים בתפילין. למה? כי התורה אמרה לי, ושרתם לאות על ידיך והיו לתותפות ביניך, מצוות עשה דאורייתא, תורה שבעל פה אומרת לי איך לקיים את מצווה. אבל אם זה רשות, אז זה כבר לא פשוט כל כך. אם זה רשות, זה תלוי במה? זה תלוי ברצון העם, אומר ידידיה. אם זה תלוי ברצון העם, אולי גם איך אתה תמנה מלך זה תלוי ברצון העם. אם אתה אומר שזאת מצווה מן התורה החלטית קבועה, אין לי מה לבחור פה, אין לי מה להחליט. אבל אם אתה אומר שזאת רשות, תסתכלו ברבי אברהם מבן עזרא בצד שמאל למטה, סום תפסים רשות. איך למדו גם רבנו סעדיה גאון וגם רבי אברהם מבן עזרא שזאת רשות? נקרא עוד פעם את הפסוקים. כי תבוא אל הארץ אשר אדוני אלוהיך נותן לך, וירשת וישבת בה, ואמרת אשימה עלי מלך. אבל זה לא ציווי, זה מה ש... נכון, יפה מאוד. והשימה עליי מלך, התורה משיגה את זה כהתעוררות של רצון של העם. אז היא לא משיגה את זה בהתחלה, למשל, היא לא כתבה לגבי מצוות תפילין, והיה בשבתך בביתך בדרך, ובלכתך בדרך, תאמר, ארצה לקשור עליי תפילין. לא.
וקשרתם לאות על ידיך. זאת אומרת, יש במצווה הזאת דבר שלכאורה מתחיל לא מציווי. במצווה הזאת של מינוי מלך זה מתחיל בסגנון שהוא לא ציווי, הוא מתחיל בסגנון אחר לגמרי. לכן אתה יכול למצוא גם רבנו סעדיה גאון תקופת הגאונים, גם רבי אברהם אבן עזרא, ראשונים שבראשונים, שאומרים לך זה רשות. ולעומת זה מצאת גם את הרמב״ם וגם את הרמב״ן שאומרים לך חובה, מצווה. זה ישנה מאוד. עכשיו איך אנחנו, איפה הם רואים את המצווה? הם רואים את המצווה בפסוק הבא, פסוק ט"ו, שום תשים עליך מלך. אז עכשיו אנחנו נמצאים בין שני פסוקים, ואנחנו בגלל זה נמצאים בין שתי דעות. בגלל שאנחנו בין שני פסוקים, אנחנו גם בין שתי דעות. אנחנו נמצאים בין דעה אומרת שלפי הפסוק הראשון זאת רשות, אנחנו נמצאים לפי הדעה שאומרת שזאת מצווה חובה, לפי הפסוק השני. איך אנחנו ננהג? כלומר, יבוא אדם עכשיו ויאמר, רבותיי, איך פוסקים? מה אתה אומר לי? אבל זה התנאי לראשון. זאת אומרת, אם אתם באמת רוצים לשים מלך כחול הגויים, אז אתם תדעו שככה... אתה אומר יפה. אני רציתי להגיד שגם למצוות רשות יש כללים, למשל מצות בימים האחרונים של פסח. מצה זה מצה. אתה צודק. זאת אומרת, אחרי שאתה... האמת שפה התורה מרמזת לאפשרות שהעם יחליט למנות מלך לפי רצונו. למה? אשימה עליי מלך ככל הגויים שסביבותיי. כלומר, יהודה אומר, רק רגע, גם אם אתה תגיד שזה רשות, ואם גם זה תלוי ברצון שלך, אולי עדיין התורה מתערבת במה שתעשה. לכן כתוב בסוף הפסוק, לא תוכל לתת עליך איש נוכי אשר לא אחיך הוא. זאת אומרת, אתה יכול לבוא ולהגיד, טוב, זה רשות, אני החלטתי שאני רוצה מלך. אומרת לו, אתה החלטת, אין בעיה, אבל גוי אתה לא יכול לשים. אתה לא יכול להחליט, גם אם יש לך מאוד, אם מישהו מאוד מצליח ומאוד מוצלח ומאוד כישרוני יש לי, בכל זאת אני יכולה להתערב. אתה צודק. עכשיו אנחנו נראה שמה שאלי אמר, בעצם ככה אומר הנציב. בעמק דבר הוא מחדש חידוש גדול, וזה קשור מאוד אלינו. בואו תסתכלו במקור מספר 2 מה אומר לנו העמק דבר. לא, אתם לא צריכים להפוך את הדף. ממש לא. אני מעלה. אומר הנציב ככה, לשון זה, כלומר הלשון ואמרת אשימה עליי מלך, הפסוק הראשון, לשון זה היה במשמע שאין זו מצווה במוחלט למנות מלך, אלא רשות. כן, אומר הנציב, כשאני קורא את מה שכתוב בפסוקים פה על מינוי מלך, אני יכול להבין שזאת לא חובה, לא מצווה במוחלט הוא קורא לזה, אלא רשות. כמובן יש לו אסמכתה מאוד גדולה ממה שלמדנו ברס"ג וראינו ברבי אברהם אבן עזרא, כמו ואמרת אוכלה בשר. הוא מביא דוגמה מפסוקים בתורה, ואמרת אוכלה בשר. כלומר, אם אתה רוצה לאכול בשר, וכי אדם חייב לאכול בשר? לא, אלא אם אתה רוצה לאכול בשר, אתה צריך לאכול בשר בתנאים האלה, לשחוט. בזמן שהיו במדבר היו צריכים לאכול בשר דווקא מקורבן שלמים, לא יכלו סתם ללכת לשחוט בהמה. אבל אתה מחליט אם אתה רוצה לאכול בשר או לא. אם אתה לא רוצה לאכול, אתה לא צריך לשחוט. יש חובה לשחוט? לא. אם אתה רוצה לאכול, אז אתה חייב לשחוט. אתם מבינים? זה לא מצווה מחויבת. כמו ואמרת אוכל בשר.
והרי ידוע בדברי חז"ל דמצווה למנות מלך. ככה כתוב במסכת סנהדרין, תתקלו ירה 111, וכן היה רבי יהודה אומר, שלוש מצוות נצטוו ישראל בכניסתם לארץ, להעמיד להם מלך. ובספרי היא שנויה במחלוקת בין רבי יהודה ורבי נאורי, והרמב"ם בספר המצוות מצוות הסקוף עם ג' פסק כרבי יהודה. זאת אומרת, יש לה עמק דבר בעיה. הוא אומר, אני מסתכל מצד אחד בלשון הכתוב, ואפשר להבין מן הפסוק שזאת רשות, ואני רואה שמצד שני אצל רבותינו מסכת סנהדרין, וכך נפסק להלכה ברמב"ם על פי דעתו של רבי יהודה, שזאת מצווה, לא רשות אלא מצווה. ואם כן, ואם כן שואל הנציב, ואם כן, ופה הוא פה שואל את השאלה שכל מי שלומד תורה צריך לשאול, למה הכתיב ואמרת? זאת אומרת, מה הנציב בעצם מבקש להבין ובעיקר להסביר לנו? איך אני עושה את השילוב, את החיבור בין שני הצדדים שמופיעים בתורה, בין מצד אחד הפסוק הראשון שמראה שדבר זה תלוי ברצון העם, כלומר רשותו לבקש ולמנות מלך, ובין מה שמופיע בפסוק השני, שום תשים עליך מלך, ורבי יהודה הבין שזאת חובה וככה נפסקה להלכה. אתה לא יכול, מה שהנציב רוצה להגיד לנו, שאתה לא יכול לקבוע דבר אחד בלי להתחשב בדבר השני, כי התורה אמרה את שניהם. אז איך אני פותר את הבעיה? בעיה גדולה. אז בואו תראו את החידוש של הנציב ונראה. כלומר, זה החידוש שלו, דמשום דהנהגת המדינה משתנית אם מתנהגת על פי דעת מלוכה או על פי דעת העם ונבחריהם. ויש מדינה שאינה יכולה לסבול דעת מלוכה, ויש מדינה שבלא מלך הרי היא כספינה בלי קברנית, ודבר זה אי אפשר לעשות על פי איכך מצוות עשה, שהרי בעניין השייך להנהגת הכלל, תקשיבו טוב למה שהוא אומר, שהרי בעניין השייך לעניין להנהגת הכלל נוגע לסכנת נפשות שדוחה מצוות עשה. אתם שומעים מה הוא אומר? הוא אומר שאנחנו היום עסוקים בפיקוח נפש. מתי כתוב את זה? הנציב? כן. הוא היה ראש ישיבת וולוג'ין לפני 120 שנה. עוד לא היה... לא, עוד לא. הוא אומר, תדעו לכם, ענייני מדינה, ענייני מדינה זה ענייני פיקוח נפש. למה? כי המנהיג מחליט דברים שיכולים מחר לשלוח אותך למלחמה. הוא יכול להחליט החלטה כזאת והוא יכול להחליט כזאת. הכל נוגע לפיקוח. בענייני הכלל הדברים הם פיקוח נפש. הם לא, תגיד, זה לא נורא, משנה עוד פתק אחד, עוד פתק אחד. אז מה הוא אומר? הוא אומר, רבותיי, בוא אני רוצה להסביר לכם משהו חשוב מאוד. תראו איזה שכל בריא, איזה דעה פשוטה. הוא אומר, בענייני ניהול הכלל אתה חייב להתרשב ברצון העם. למה? כי מדובר במנהיג שהולך להניג את החברה, שהולך להניג את הכלל. יש כלל שהוא לא מסתדר עם החלטה של מלך, אלא מה הוא? הוא צריך הנהגה אחרת. אתה בוא ותגיד, אבל יש מצוות עשה,
הוא אומר, אבל כיוון שהדברים האלה קשורים לפיקוח נפש, זה דוחה מצוות הזה. גם אם תגיד לי שזאת מצווה שהיא חייבת למנות מלך, אבל זה דוחה. למה? כי זה נוגע. אם העם לא מסתדר עם מלכות, עם מלך, אתה מסכן את העם אם תמנה לו מלך. למשל, המלך ייקח החלטה והעם לא יעשה את מה שהוא אומר, כולם יהיו בסכנה. ולעומת זה יש עם שהוא צריך לבחור ואת מי היו הנציגים שלו, ויש עם שהוא חייב מלך. לכן בדברים האלה אתה לא יכול לכפות. משום אחי אי אפשר לצוות בהחלט למנות מלך כל זמן שלא עלה בהסכמת העם לסבול עול מלך. כן, לפי המצב של העם. כל עוד העם לא מסכים לדבר הזה, אתה לא יכול אפילו בשם התורה לבוא לצוות אותם ולחייבם למנות מלך. אבל העם הוא לא יודע בהתחלה מה זה מלך, מה זה מנהיג. זה עכשיו הוא כותב את זה, אליהו. עכשיו הוא כותב את זה. על פי שרואים מדינות אשר סביבותיהם מתנהגים בסדר יותר נכון, או אז מצוות עשה לסנהדרין למנות מלך. מה זאת אומרת? זה מה שהוא מסביר. אומר, שואל אליהו, כן, שואל אליהו, טוב בסדר, אבל העם בהתחלה איך הוא ידע? מה זאת אומרת? העם מסתכל מסביב. העם, אנשים רואים איך מתנהלת החברה הזאת, איך מתנהלת החברה הזאת. לומדים, מתעוררים. ואיפה זה כתוב בתורה? זה כתוב בתורה. וישבת בה, ואמרת, שימה עליי מלך, ככל הגויים אשר סביבותיי. ככל הגויים אשר סביבותיי. מסביר הנשיא דבר מאוד פשוט. אבל זה תוצאה של מצב קשה. זאת אומרת שהם אמרו את זה, עברו 300 שנה, כן, במצב של השופטים, כן, במצב, כן, מצב קשה. זאת אומרת, זה כאילו, איך אומרים את זה? בדיעבד. שופטי צופו. בדיעבד. רק רגע, למה? לפני זה לא ידעו, לפני זה לא ידעו מה זה מנהיג? מה? לא ידעו מה זה מנהיג שהיה משה רבנו? לא ידעו מה זה מנהיג בזמן יהושע? אבל הדורות התחלפו. מה זה אתה עוד יודע, התחלפו? אני אגיד לך, ואתה בטח, עוד כמה שנים, אתה לא למדת מה שהיה לפני 100 שנה. אתה לא יודע מה שהיה בזמן נפוליאון. למה? אתה לא יודע. מה זה הדורות התחלפו? חושבים שאנשים שם הם היו, אתה יודע, לא מבינים, לא יודעים. מה זה אנשים לא יודעים, לא מבינים? אחד לא מספר לשני? ולא חיו 10 שנים. מה זאת אומרת לא ידעו? מה זה לא ידעו? למה אישור ככה 300 שנה? שאלה טובה. שאלה טובה. אתה שואל שאלה טובה. אז בשביל זה צריך ללמוד ספר שופטים. כלומר, אתה עכשיו מגלה שספר שופטים זה לא ספר שמלמד אותך מה זה בלגן. ספר שופטים זה למלמד אותך איך עם במשך המון שנים, כמו שאתה אמרת, לא התברר לו עדיין מה צריכה להיות הנהגתו. ואתה תגיד, איך אתם לא יודעים? אתם לא למדתם מה שהיה משה רבנו? למדנו. והתשובה, מתאים לדור המדבר. לא למדתם מה שהיה מנהיג כמו יהושע? למדנו. אז למה אתם לא עושים? כי זה היה מתאים, אז לנו לא מתאים. למה לא מתאים? יש לנו הרבה סיבות. אתה רוצה לדעת למה לא מתאים? יש לנו הרבה סיבות. למשל, מי השבט שיניג? תגיד, טוב, מה זה כתוב בתורה? ששבט יהודה יניג. לא מצאנו מנהיג שמה. אם אתה תסתכל על תקופת השופטים, כל שופט ושופט, אתה לא תמצא שמה שופט משבט יהודה חוץ מאחד. בועז. מה קרה? מי עושה לך את המלחמות? גדעון? אבל הוא לא שבט יהודה. מי עושה לך את המלחמות? יפתח? אבל הוא לא שבט יהודה. אז זה לא כל כך פשוט כמו שחושבים.
חושבים שאנשים רק עכשיו יצאו מן המדבר והם כבר לא יודעים כלום, לא מבינים כלום, בלגן, כל אחד עושה מה שהוא רוצה. זה הבנה לא נכונה. ספר שופטים, רבותיי, זה אחד מספרי התנ"ך? זה לא אחד מספרי התנ"ך? אם נופל חס ושלום ספר שופטים על הרצפה, אתה מרים אותו? מה זה? אז אומר לנו נציב דבר מאוד גדול. הוא אומר, כיוון שהנהגת העם זה דבר מאוד רציני, שזה נוגע לפיקוח נפש של הכלל ושל הפרט, אתה לא יכול לכפות. מצד שני יש מצוות עשה, אין בעיה. תחכה להתעוררות העם, כשהעם יאמר שהוא רוצה מלך, אז תקיים את המצווה. ואם העם הוא אומר, אנחנו לא מסתדרים עם זה, אתה חייב ללכת לפי העם. עכשיו, פה ראיתי בהערות של מי שערך את הספר דבר מאוד מעניין. תסתכלו מה הוא כותב בהערה 117. אך לא ברור על פי רבנו, מי זה רבנו? הנציב. אך לא, לא, הוא מפרש פה את הנציב. אך לא ברור על פי רבנו מי הם העם המסכימים על רצונם למלך ובאים לסנהדרין שימנעו. כי עד כה הבנו שהסנהדרין הם מייצגים את רצון העם, אך מרבנו משמע שאין שתי רשויות. עכשיו, מי שעורך את הספר יש לו בעיה, הוא לא יודע מה זה בחירות. הוא לא יודע. תסתכלו מה שהוא אומר. וזה אחד מן החידושים הגדולים של מרן הרב קוק, שהסביר שבזמן שאין מלך, כוח המלכות חוזר לעם. מה זה אנחנו לא יודעים מזה העם? העם זה העם. תשאל אותו, הוא יגיד לך. אני חשבתי שהעם זה הסנהדרין, אני חשבתי שהעם זה הרבנים. העם זה לא הרבנים, זה לא הסנהדרין. הסנהדרין זה בית דין, ובזמן שהעם, אומר הנציב, ירצה שיהיה לו מלך, אז ודאי חייבים להתייעץ בסנהדרין. אבל מה רוצה העם? אז צריך לשאול אותו. עם ישראל זה עם ישראל, זה כוח, זה ציבור. זה הוא אומר, מה מתאים לי בדור הזה, במצב שבו אני נמצא? לא קשור לסריות. וזה מה שאתה, הוא אומר את זה, כתובש. זה שתי רשויות. הרב לא מסכים, הרב מסכים את זה? מה? זה מה שהוא אומר? שמה? שאלות. שני רשויות? בוודאי. העם זה העם סנהדרין, זה אחד מן המוסדות שהתפקיד שלהם זה לפסוק הלכה, זה לכוון את הבחירה, זה כל מה שאתה רוצה. אבל היסוד, הדבר הפשוט, הרצון הבסיסי, מה הוא צריך להיות? של העם. הרי המנהיג הולך להניג את העם. העם, כל אחד בתוך העם, מה הוא אומר? אתה יודע, זה נוגע אליי. מחר המנהיג יחליט. כל אדם שיש לו בית, לוקחים לו את הבית. תבוא ותגיד, מה קרה? אדוני, בחרת? זה מה שהוא החליט. מה תעשה? זה נוגע אליי, זה כל אחד ואחד בתוך העם, והעם כולו, הוא מרגיש שזה הולך לקבוע את גורלו. לכן, ואנחנו הופכים את הדף, אנחנו נמצא שרבותינו מאוד התייחסו לקשר שבין העם לבין המנהיג. כי לכאורה, כמו שמשה שאל בתחילת השיעור, אם אין קשר, אני אין לי מה להגיד, אם אני רוצה מלך, לא רוצה מלך, איזה מלך, מה וכו'. יש מלכות בית דוד, נקבעת, מה יש לך? אתה רגיד, אין קשר בין העם לבין המנהיג. אבל הגמרא לא חושבת ככה. בואו תסתכלו רבותיי מה כתוב מקור מספר 3 במסכת ערכים.
כתוב בתהילים, זה דור תורשיו מבקשי פניך יעקב סלע. פליגי בה רבי יהודה נשיאה ורבנן. יש לגבי הפסוק הזה מחלוקת בין רבי יהודה הנשיאה לבין חכמים. אחד אמר דור לפי פרנס, פרנס זה מנהיג, ואחד אמר פרנס לפי דורו. זה לא רק כלכלה. לא, פרנס זה פרנסי העדה, זה המנהיגים. ביידיש פרנס. בדיוק, זה בא מפה. פרנס לפי דורו זה מתאים לדור שלו. אוח, יבר מאוד. אז דעה אחת אומרת שהדור, המצב של הדור ייקבע לפי המנהיג, והדעה השנייה אומרת לא, המנהיג נקבע לפי הדור. יופי. למה הלכתה? שואלת הגמרא, תגיד לי, מה השלכה עכשיו להלכה? תסביר לי. הגמרא שואלת, טוב, יפה מאוד, שתי דעות, מי קובע מי? אבל מה ההלכה? מה זה קשור? אי למה למעליותה דמר סבר, אימא לדרה מעלה פרנס. אומר סבר, אימא לפרנס מעלה דרה. אומרת הגמרא, אולי אתה מתכוון להגיד למה השלכה לגבי ערך, לגבי המעלה. אחד חושב שמה? שאם הדור ראוי, יהיה לו פרנס מנהיג טוב. והשני חושב שאם הפרנס ראוי, אז הדור יהיה במצב טוב. אולי אתה מתכוון שזה זה, כן? שהמדרגה נקבעת לפי השני. אז אומרת הגמרא, אבל זה לא פשוט להגיד את זה. למה? האיקה צדקיה דאבה מעלה ודרה לאבה מעלה. כי מצאנו מלך, הוא קוראים לו צדקיה. צדקיה מלשון צדקיה הוא, כלומר צדיק לפני השם. זה הדור שלו. איזה דור זה? הוא המלך האחרון, זה דור החורבן, יצאו לגלות. אתה רואה שהדור לא היה ראוי, היה מלך והדור לא היה ראוי, והיהויקים דלאבה מעלה, ואתה רוצה גם הפוך, שהיה מלך שהוא לא היה ראוי ודרעבה מעלה, ולעומת זה מצאת שהדור שלו היה בסדר. רבי יוחנן דאמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יוחאי, מה ידכתיב בראשית מה מלא חוט יהויקים מלך יהודה, ביקש הקדוש ברוך הוא להחזיר את העולם לתוהו ובוהו בשביל יהויקים. לכן כתוב בראשית, כלומר הקדוש ברוך הוא רצה להחזיר את העולם למצב של ראשית. כיוון שנסתכל בדורו של יהויקים נתיישבה דעתו, ביקש הקדוש ברוך הוא להחזיר את העולם לתוהו ובוהו מפני דורו של צדקיהו, כיוון שנסתכל בצדקיהו נתיישבה דעתו. אז אם כן, אתה רואה שלפעמים יש מצב של דור ראוי, מלך לא ראוי, מלך ראוי, דור לא ראוי. אז מה שחשבת שזה תמיד אחד קשור לשני, לא, אתה רואה שיש יוצאים, זה רוב הזמן, אבל זה לא תמיד. הנה יש לי שתי דוגמאות שזה לא ככה. אז לזה עניין חייבים לדעת מי תלוי במי. לעניין תוקפה וניחותה כאמרינן. מה זה? תסתכלו מה שאומר רש"י. לעניין תוקפה, כעס, ניחותה, נוח לרצות. אומר רבנו גרשום, כן? זה דור דורשיו, כלומר, כדור, כן דורשיו, אינו מנהיגיו. לעניין תוקפה וניחותה, כלומר, שאם המנהיג קבדן, כל הקהל. וכן נמי, אם הוא נוח, אף כולן כן. זאת אומרת, דבר מאוד מעניין. הוא אומר שבעצם לא מדובר בראוי או לא ראוי, אלא מדובר למצב רוח של האומה ושל המנהיג. אם יש לך מנהיג שהוא כל הזמן כועס, אז המצב רוח בעם שכולם יחסו. שכולם מקפידים אחד על השני, כולם מאשימים אחד את השני.
אם יש לך מנהיג שהוא נוח, הוא מדבר יפה, בדרך ארץ, בצורה מכובדת, הוא מרגיע את כולם, הדור יהיה בשלווה. הוא אומר, בזה אחד תלוי בשני, וכן הפוך. אם יש לך ציבור, אם בעם, כולם בכעס וכולם עצבני, אז הם יקבלו גם מנהיג עצבני. יש שתי דעות. יש שתי דעות, אבל בסוף זה שניהם נכונים. שני הדברים נכונים. מה אתה אומר, אליהו? המנהיג הוא טרוד בכל העניינים בינלאומיים. זה לא רק זה בעם. זאת אומרת, יכול להיות שהעם יהיה נורא והכל, והוא כל כך טרוד עם הבעיות בינלאומיים, שהוא לא יכול לחייב, לא יכול להיות איזה. בוא אתה עכשיו מסביר מה צריך להיות מנהיג. מה זאת אומרת? א', אני אסביר לך למה זה תלוי במנהיג, ואחרי אני אסביר לך למה זה תלוי בעם. זה תלוי במנהיג, כי אני מצפה שמנהיג, גם אם הוא יהיה טרוד ויהיו הרבה בעיות, הוא נשאר תחת קונטרול. לא, אחרי זה לא המנהיג. ואני מצפה מן העם שכשיש לו מנהיג הוא נותן לו את כל הגיבוי, והם לו, אדוני, אתה לא צריך לדאוג, אנחנו כעם מאחוריך, אתה שליח שלנו, אין לך מה לדאוג, אין לך מה לפחד, ואז המנהיג יכול להיות רגוע. אבל אם בזמן שהמנהיג בוושינגטון, סתם אמרתי וושינגטון, בסדר? אז אם המנהיג שמה, פה בתוך בעם בינתיים, רק כולם סוחרים וכולם צועקים ואומרים מה אתה עושה ואתה רק מסבך לנו את החיים, אז יכול להיות שהמנהיג שמע הוא הופך להיות עצבני, לא בגלל שהוא צריך להתמודד עם אחד שמע בקופסה הלבנה, אלא בגלל שבתוך העם שלו הוא לא מרגיש שיש לו גיבוי, שאנשים נוהגים כאן כראוי. אז אתה מבין, זה מה שהגמר, זה חידוש, תסתכלו מה שהגמרה אומרת, זה מדהים. פה הכל כתוב כבר. הכל כתוב פה. אז, ותראו, אנחנו יכולים ללמוד עכשיו על הקשר, כי אלדד שאל עכשיו, מה קודם למה? זאת אומרת, קודם למה? צריך קודם כל שיהיה מצב טוב בעם כדי שהמנהיג יהיה במצב טוב, או קודם כל שהמנהיג יהיה במצב טוב ואז זה יביא להיות. אז תסתכלו מה אומר הרמב״ם בהלכות מלכים פרק ג', דבר מאוד מאוד חשוב על החבב. וכן, אחד מן האיסורים שאסורים על המלך, לא ירבה לו נשים. וכן, ככה אומר הרמב״ם, וכן לא יהיה שטוף בנשים. אפילו לא הייתה לו, אלא אחת לא יהיה מצוי אצלה תמיד כשאר הטיפשים. זאת אומרת, אדוני, אין לך, אתה צריך להתעסק בציבור, אין לך כמעט חיים פרטיים. אין, זה מה ש... בעצם מה שהרמב״ם אומר, ואומר, אדוני מלך, אין לו חיים פרטיים. אין, אין, דגמה. שנאמר, אל תיתן לנשים חיליך. עכשיו, הוא מוסיף. פתאום גמר הלכה, הרמב״ם, פתאום מתחיל להמריא, לא רק הלכה, על עשרת ליבו הקפידה תורה, שנאמר ולא יסור לבבו. שליבו של מי? של המלך. הוא לב כל קהל ישראל, לפיכך דבקו הכתוב בתורה יתר משאר העם, שנאמר כל ימי חייו. זאת אומרת, המלך חייב להיות דבוק בתורה, באמת, כל ימי חייו. זה לא מדי פעם הוא יכול לחשות לעצמו חופש. למה? כי מה שקורה בלב שלו, זה קורה, זה משפיע על כל העם. כל העם קשור למה שקורה בתוך הלב שלו. עכשיו, כשאני ראיתי את הדברים האלה ברמב״ם, זה הזכיר לי את הכוזרי. למה? כי מה אומר הכוזרי? אומר, עם ישראל זה הלב
של העולם. הלב באיברים. ומה הוא אומר? הוא אומר ככה: אם הלב בריא, כל האיברים בריאים. אם האיברים בריאים, הלב בריא. אז מה צריך להיות בריא קודם? זה הולך ביחד. אבל הלב יותר חשוב. מה? אם יכול יד או משהו שיהיה פצע... אבל הלב לא יעמוד במצב שבו כל הגוף יכול. אם חס ושלום אדם הוא, יש זיהום כללי בגוף, ספטיסמיה קוראים לזה, ללב אין שום... עבוד, לא יעזור כלום. יש שם. הוא לא יעמחון, אין לו כוח עמידה. וככה הרמב״ם מסביר מה זה מלך בישראל. מלך בישראל זה הלב של העם. הוא מרגיש את הכאבים של כולם. הוא יכול לתת דם בריא לכולם. הוא יכול להרגיש את המחלות של כולם, והוא יכול להבריא, נכון, את כל העם. עכשיו, לאור המצב הזה, באמת כדאי לקרוא עכשיו את המקור האחרון, מקור מספר 7, וזה באמת יהיה החתימה. ואמר רב יהודה, אמר רב, שלושה צריכים רחמים: מלך טוב, שנה טובה וחלום טוב. מלך טוב דכתיב פלגי מים לב מלך ביד השם. פלגי מים לב מלך ביד השם. שנה טובה דכתיב תמיד עיני השם אלוקיך בה מראשית השנה ועד אחרית שנה. חלום טוב דכתיב ותחלימני ותחייני. אומר רש"י למעלה, צריכים רחמים, צריכים לבקש רחמים שיבואו לפי שהם בידו של הקדוש ברוך הוא, ואין להם רשות לבוא אלא ברשותו. אני ממשיך בגמרא. אמר רבי יוחנן, שלושה דברים מכריז עליהם הקדוש ברוך הוא בעצמו ואלוהם: רב וסובה ופרנס טוב. רב דכתיב כי קרא השם לרב, סובה דכתיב וקראתי על הדגן והרביתי אותו, פרנס טוב דכתיב. ויאמר השם אל משה לאמור, ראה קראתי בשם בצלאל. אמר רבי יצחק, אין מעמידים פרנס על הציבור אלא אם כן נמלכים בציבור. שמעתם? חזרנו לנציב. חזרנו לנציב, שנאמר ראו קרא השם בשם בצלאל. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, משה, אגון עליך בצלאל? אמר לו, ריבונו של עולם, אם לפניך אגון, לפניי לא כל שכן? אמר לו, אף על פי כן, לך אמור להם. הלך ואמר להם לישראל, אגון עליכם בצלאל? אמרו לו, אם לפני הקדוש ברוך הוא ולפניך הוא אגון, לפנינו לא כל שכן, אבל היה צריך לקבל את הסכמתם. אז מפה אנחנו מבינים שיש פה בעצם דבר מאוד משולש. יש פה משולש. הקדוש ברוך הוא כבר החליט. אני כבר אומר לכם, אתם לא צריכים לחכות לחדשות. הקדוש ברוך הוא כבר החליט. החדשות זה רק כדי לדעת מה הוא החליט. החדשות מחר בבוקר זה לדעת מה הוא החליט. אבל הקדוש ברוך הוא החליט, כי כתוב מפורש, דבר הזה לא בא לעולם בלי החלטתו של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא כבר החליט, אוקיי? אבל עכשיו יש שני דברים שהם מחוברים אחד לשני: מצב העם ומצב המנהיג, ולכן צריכים לבקש רחמים. כשאנחנו מבקשים רחמים, אנחנו מבקשים רחמים גם על העם וגם על המנהיג. זה יהיה במצב טוב, זה יהיה במצב טוב, זה יהיה במצב טוב, זה יהיה במצב טוב. ואנחנו בטוחים שהקדוש ברוך הוא יביא עלינו רק דברים טובים. אמן.